שלוש, ארבע, חמש, שש, שבע, שמונה, תשע, עשר. סגרו את המוסד, יש להם שם בעיות תקציב. אתה בא לגור פה? זה רק לבינתיים. שמעת שהוא חי כמו תרנגולת עם כל הראש והדם. הפך אותנו לפריק שאוב של המושב. הסיפור שרץ פה זה שאימא שלך התחרפנה לגמרי. זה נכון. חשבתי שזה מה שהכי טוב לנו. לשנינו. אין לשנינו, גידי. ארבעים הבול, 40 יום ו-40 לילה. שיסחף הרבי עם כל תלמידיו, ידבעו עם העוף והבהמה. בוא נתחיל מההתחלה. שניים מכל, מכל בשר, מכל החי, שניים מכל, מכל בשר, מכל החי.